שלום כולם, כאן בועז פיילר, אני כאן עם התחזית האסטרולוגית היומית לעשירי באוקטובר 2016. אנחנו מתחילים את הבוקר עם ירח שחור, אבל ב-9:45 הוא כבר עובר לדלי, מביא איתו אנרגיות ככה של מחוץ לקופסה, אנרגיות שונות, אולי טיפה אלטרנטיביות לתוך יום שני שלנו, עם הרבה גמישות מחשבתית בתוכו, אבל הוא עושה את זה במרובה לסרס, זה אומר שהבוקר הזה הוא רגיש מבחינת מערכות יחסים, אנחנו יכולים להיות רגישים על הרקע של לא מעריכים אותי מספיק, לא מקבל מספיק תמיכה, אני נותן יותר ממה שאני מקבל, או שמישהו אחר בחיים שלנו ירגיש ככה ויכול להיות רגיש על הרקע הזה. יש משולש למרקורי ולאחר מכן גם משולש ליופיטר מאחר הצהריים ועד הלילה, זמן שגם התקשורת זורמת בצורה הרבה יותר נקייה וחופשית, גם מצב הרוח הרבה יותר מרומם, אופטימי, שמח ועדיב, אציל, אציל נפש, ככה סבי זכרו לברכה היה אומר את זה. יופי של אחר צהריים לעשייה ועיסוק של כל מה שכתוב קשור בכתיבה, בפרויקטים שדורשים חשיבה, דורשים ידע והעברה של ידע או ספיגה של ידע, זמן מצוין מבחינה מוכנית בדברים האלה. ונוס עדיין משולשת לחירון בצימוד לג'ונו, זמן שאנחנו יכולים לרפא כל מיני כאבים במערכות יחסים ארוכות טווח שלנו, ומרס נמצא במשושה לנפטון, זה זמן עם הרבה אנרגיה יצירתית ורוחנית, אנחנו יכולים לדבר עם המוזות בתקופה הזאת, ומי שמאיתנו עסוק ביצירה על כל גווניה יכול להשתמש בזמן הזה כדי לקחת דברים קדימה. אז תודה שהקשבתם, ואני מזכיר ב-31 לחודש, קורס בסיס באסטרולוגיה התפתחותית בפורמט וובינארי, מאיפה שתהיו בעולם אתם יכולים להצטרף וללמוד, אין צורך בידע קודם, נשמח שתהיו איתי בקשר, כל הפרטים ליצירת הקשר בשקופית בסיום הסרטון. שיהיה לכם גמר חתימה טובה, כאן בועז פיילר, להתראות.